Y volvemos a Israel. Vamos a dialogar unos minutos con una de las periodistas más destacadas de Israel. Ella es, entre otras cosas, una analista muy aguda y, entre otros medios, bueno, publica mucho en The Time of Israel. Me refiero a Tal Schneider. Tal, shalom lach, ma shlomech? שלום, אחר הצהריים טובים מישראל. תני לי את האפשרות לתרגם, ודאי? בוודאי. Dice, buenas tardes desde Israel y le pido que nos dé la posibilidad de traducir. Tal Bonatgil Yashar, vamos a empezar directo. מה היית אומרת על אלו שיש לי גם בקבוצות תמיד, אומרים אחד מאלו שהם אחראים ואשמים על מה שהיה בשביעי לאוקטובר o al המצב של המדינה הם העיתונאים השמאלנים. Le estoy preguntando directamente, le digo, ¿qué le diría a todos aquellos que, bueno, dicen uno de aquellos que han sido los responsables y los culpables del 7 de octubre son los periodistas de izquierda? אני לא מכירה טענה כזאת בישראל, אין קשר לעיתונות. חמאס זה ארגון טרור רצחני שחטף אזרחים מהבית שלהם בשבת בבוקר, בפיג'מה, נשים, ילדים, גברים מבוגרים, גברים צעירים, שלא עשו להם כלום. חלק מהקורבנות, אגב, היו גם עיתונאים תושבי הסביבה. אין שום קשר למה שהעיתונות כותבת או לא כותבת. זה ארגון טרור, המאזינים שלך צריכים לחשוב על זה כמו על דאעש, שפשוט אלים, ולא, הם רצחו וחטפו יהודים וערבים ובדואים, ועיתונאים או לא עיתונאים, לא משנה להם בכלל, כל עוד זה אזרחי ישראל. Nos dice Tal Schneider, bueno, no escucho este tipo de críticas en Israel. Jamás es una organización terrorista. Los oyentes tienen que entender de que se trata de una organización terrorista que el sábado 7 de octubre, bueno, ingresó, mató a gente que estaba en pijama en sus casas, niños, a todos aquellos periodistas incluso que estaban ahí en ese mismo lugar, que es comparable simplemente a lo que es ISIS de alguna manera, y que no, esto, la gente que fue asesinada por el terror del Hamas no había hecho nada. Simplemente esto es lo que hay que tener claro. אני אחזור על השאלה, voy a volver sobre la pregunta. יש כאלו שאומרים שהמצב מלפני, כל האירועים הקשורים לפילוג של העם, הוא חלק מעבודת העיתונאים. Vuelvo sobre la pregunta anterior y digo, hay muchos que dicen que el quiebre de la sociedad israelí previo al 7 de octubre tiene que ver con la tarea de los periodistas. זו טענה מאוד מוזרה, אני גם לא מכירה את הטענה הזאת כאן. המצב בישראל לא לפני המלחמה, לא נבע ממה שעיתונאי אמר או לא אמר, אלא היה פה כעס מאוד גדול על הממשלה שניסתה לפרק את המערכת המשפטית, ניסתה לפרק את העקרונות החוקתיים, שאנחנו אין לנו חוקה, אבל היו כמה עקרונות חוקתיים, ניסתה לפגוע בשופטים, והציבור יצא לרחובות בהמוניו, אנחנו מדברים על מאות אלפים, וזה לא קשור לעיתונאי אחד או אחר, העיתונאים לא עמדו בחזית ההפגנות. מי שעמד בחזית ההפגנות היו דווקא אנשי צבא בדימוס, מילואימניקים, שהתנגדו למה שהמשטר ניסה לעשות. Nos dice Tal Schneider, bueno, tampoco conozco esta crítica acá en Israel. Dice, en realidad lo que pasó antes del 7 de octubre es que, bueno, el pueblo salió a las calles para oponerse al intento de ir contra la justicia. Nosotros no tenemos una constitución, pero sí tenemos ciertos principios de alguna manera que rigen el país, y no es justamente los periodistas, no son los periodistas los que estuvieron al frente de estas movilizaciones, sino al contrario, dice,
muchos reservistas, gente del ejército, que veían cómo el gobierno intentaba ir contra la justicia y producir estas realidades. אז אולי בוא ניכנס ישר למצב של היום, על המלחמה הקשה. Digo, ya que estamos, vamos a entrar sobre la guerra difícil que está viviéndose hoy. איך את מסתכלת כמעט על 100 ימים שמאחרי הרצח הנוראי? ¿Cómo ve ella hoy a 100 días de lo que fue ese asesinato terrible? כן, המצב פה מאוד לא פשוט. החמאס, שזה ארגון טרור, מחזיקים 136 ישראלים חפים מפשע אצלהם במרתפים, במנהרות, בלי אוכל ובלי אוויר ובלי אור יום. וכל עוד זו הסיטואציה, ישראל נמצאת במלחמה מאוד קשה, אולי הכי קשה שישראל ידעה אי פעם. בזמן הזה אנחנו תחת מתקפת טילים, נונטט, רקטות, כל הסוגים שאתה רק יכול לחלום מלבנון, מהצפון, וגם החמאס, ארגון הטרור, ממשיך לירות עלינו רקטות, אמנם לא כל שעה, אבל בטח פעם ביום או פעמיים ביום, על היישובים הישראלים. יש לנו בערך 200,000 אזרחים שהם מה שנקרא internally displaced, זאת אומרת, ללא בתים, לא יכולים לגור במקומות שלהם, בלי בית ספר, בלי עבודה, בלי תנאי חיים. ויש לנו את הבעיה שהחמאס, אנחנו לא מצליחים כרגע צבאית לבלום אותו. Nos dice, en realidad, bueno, en primer término tenemos a 136 rehenes que continúan como secuestrados, sin comida, sin aire, sin poder saber de ellos. Esto hace que esta sea una guerra muy difícil, tal vez dice la guerra más difícil que alguna vez Israel haya sostenido. Por un lado el Hamas, por otro lado en la frontera norte el Hezbollah. Nos dice, esta es la realidad de una guerra muy cruel donde Israel se ve hoy de alguna manera envuelta. קראתי... אני רוצה גם להוסיף אם אפשר. כן, ודאי, quiere agregar. נוסף למתקפות מלבנון, מהצפון ומחמאס בדרום, יש לנו גם מתקפות מתוך סוריה, באנשים מאיראן, ויש לנו מתקפות מתימן של טילי שיוט רחוקים, כל זה יורים עלינו כל הזמן. Sí, y agrega y dice, en realidad tenemos ataques no solo de Hamas, porque también antes había hablado de eso, de los misiles, dice, estamos sobre ataques permanentes, no era como antes, pero por lo menos una vez al día, sobre todas las poblaciones. Se agregó también, tenemos 200.000 desplazados de sus casas, que son de alguna manera refugiados internos, y dice, vienen los misiles no solo desde el Hamas, sino también de Siria, vienen incluso desde Yemen a través de los hutíes, como sabemos que disparan sobre Israel. עקבתי על כתבה שלך, seguí una de sus artículos, שהיית אומרת שאולי הגיע הזמן כבר בתוך המלחמה על להביא ביקורת ולהביא ביקורת על מה שהיה ב-7 בספטמבר, לא לחכות עד אחרי המלחמה. Leí un artículo que decía de ella que tal vez hay que hacer hoy una revisión sobre lo que pasó el 7 de octubre, אמרתי ספטמבר, לא יכול להיות, 7 באוקטובר, al 7 de octubre, no esperar que termine la guerra. על מה את רצית להעמיק בזה? ¿Qué es lo que quiso decir ahí? כן, בעברית אנחנו קוראים לזה תחקיר מבצעי, זה לא בדיוק ביקורת, it's not criticism, it's more of internal investigation of problems. זה מאוד חיוני, בכיוון שהמלחמה היא עוד ארוכה קדימה. Dice, lo que en realidad no es una crítica, sino lo que se hace es una investigación interna de lo que ocurrió, y dice, me parece que es importante esta revisión porque la guerra se va haciendo larga.
כי זה ברור לכולם שאנחנו מדינה דמוקרטית, ואצלנו כשהצבא עושה פשלה, כישלון כל כך גדול, כזה קולוסלי, ונרצחו יותר ישראלים מאי פעם ביום אחד, היה פה טבח מחריד, והיעדר הגנה על הגבולות, וחטיפה של אזרחים, אז חייבים, אי אפשר לחכות כשכל הקצינים וכל המנהיגים ישכחו את הפרטים הקטנים של מה שקרה באותו היום, חייבים להתחיל בתהליך של בדיקה פנימית. Dice, en realidad, me parece que por esto decía que la guerra es muy larga, no hay que esperar para hacer esta revisión porque lo que ha acontecido es la catástrofe más grande que ha vivido Israel. En un día la cantidad de asesinados es la mayor de toda su historia y entonces no hay que esperar que pase el tiempo y que los comandantes y los responsables de lo que ha pasado, bueno, y el resto se olvide de lo que ahí ha acontecido, y entonces hay que hacer esta revisión y esta investigación lo antes posible. גם אולי שמת בתמונה את תפקידו של ראש הממשלה. También ha puesto ella en la fotografía el lugar del primer ministro. זו הזמן גם למחקר עליו? Digo, ¿también es este el momento para hacer una investigación sobre él? בהחלט, אין ברירה, אנחנו מתמודדים עם החלטות שגויות שלו במשך הרבה מאוד שנים, ראש ממשלה מאוד ותיק, 15 שנים בתפקיד, ויש הרבה ביקורת, ועכשיו זה לא כבר התחקיר, אלא באמת הביקורת הציבורית, על האופן שבו הוא הוביל קונספציה מול החמאס. העיקרון שלו היה שארגון הטרור זה משהו שצריך לחיות איתו, והוא אפשר העברת כספים מסודרת, מתודית, לחמאס במשך הרבה מאוד שנים. זה לא אומר שהוא שילם להם בעצמו, אבל הוא כן היה משמעותי בכך שהחמאס בנה את עצמו צבאית. וכן, צריך, כולם יודעים את זה, אי אפשר לחכות עכשיו עוד כמה שנים עד שיתחילו לבדוק את זה. אנחנו חייבים להתקדם גם, יכול להיות שאפילו צריך להחליף ממשלה בגלל המחדל הגדול שלו. Dice, sí, también sobre el primer ministro, porque claro, hoy hay una claridad y un nivel de crítica muy importante sobre su accionar. Es un primer ministro con muchos años en el cargo, 15, y en realidad lo que se ha visto es que, bueno, su concepción de que había que poder convivir con el terror, con el terrorismo, se ha visto que ha sido un fracaso. Él autorizó el ingreso de recursos, de mucho dinero, no del Estado ni de él, sino a través de otros, para el Hamas, y toda esa concepción de alguna manera ha quedado claramente como un fracaso. Incluso esto podría llevar a que se tenga que tener un nuevo gobierno. Hay una crítica muy clara y una necesidad de revisar también lo que ha sido esas decisiones, nos dice Tal Schneider, con quien estamos dialogando, periodista en Israel. אתמול הגיע, עוד שם, אנטוני בלינקן, llegó nuevamente, פעם שביעי, séptima vez, מהתחלת המלחמה, desde el inicio de la guerra, והוא מדבר על היום מאחרי, y habla del día de después, על הקמת מדינת פלסטינאית, sobre la creación de un Estado palestino. אם את רואה שזה א' אפשרי, דבר שני, איך את מסתכלת על התפיסת האמריקאית בקשר למה שהולך במזרח התיכון? Digo, si lo ve como factible y cómo ella ve la visión de los Estados Unidos sobre lo que está pasando en el Medio Oriente. אני חושבת שזה ביקור חמישי שלו, הוא אמר רביעי, אבל אנחנו ספרנו חמישי. באמת יש פערים, ארצות הברית רוצה להתקדם עם הקמת מדינה פלסטינאית, זה נראה סיכוי מאוד נמוך כשגרים פה כרגע, לא נראה סביר בכלל. בעזה יש כרגע שלטון טרור, כל עוד ארגון טרור מחזיק שם, אי אפשר להתקדם בשום צורה. באשר למה שנעשה ביהודה ושומרון, גם שם לחמאס יש הרבה אנשים,
וזה נראה מאוד מורכב להתקדם כרגע מול הרשות הפלסטינאית כפי שהיא, כיוון שהם לא בדיוק שולטים בשטח, ויש להם את הבעיות שלהם, ואבו מאזן, המנהיג שלהם, הם לא עשו בחירות כבר מ-2006, יש lהם שם עוד הרבה מאוד בעיות, אז זה נראה לא סביר כרגע. Nos dice, en realidad nosotros contamos 4 o 5 visitas de Blinken en este tiempo, pero más allá de esto dice, el planteo de la creación de un Estado palestino no parece para aquellos que estamos aquí algo factible en este momento. Dice, ¿por qué? Porque, bueno, en Gaza todavía hay un gobierno terrorista del Hamas, y por otro lado que también tiene presencia en Judea y Samaria, donde la autoridad palestina tiene sus propios problemas y su crisis, no tiene elecciones desde el año 2006. La realidad es que no se ve como una factibilidad, por lo menos esto que plantea en este momento de la creación de un Estado palestino. אז אולי שתי השאלות האחרונות, איך את כן חושבת שיהיה למען העתיד? Entonces digo, ¿qué piensa que sí va a ser posible en el futuro? ואם בכלל זה קפקיאני, ואם cree que es algo que no tendrá salida, שלא יהיה לזה אף פתרון אף פעם. si piensa que בעיה תרבותית, בוא נגיד את זה כך, en este conflicto cultural, si piensa que no habrá salida. לצערנו כרגע עזה ויהודה ושומרון זה שני מקומות שונים, נפרדים גם, למצוא פתרון לעזה, הפתרון ליהודה ושומרון הוא לא בוער כרגע, כי המקום שם כרגע שקט. באשר לעזה, כל עוד החמאס בשלטון, ישראל צריכה להמשיך לפעול עד שהיא תגיע למצב שאין איום טרור על אזרחי ישראל. ברגע שהם יצליחו להגיע למשימה הנקודתית הזאת. אז יש פה הצעה של שר הביטחון לעזור להם להקים משהו יותר מקומי פנימי, יחד עם גיבוי אמריקאי ואמירויות, מצרים, סעודיה, משהו כזה בינלאומי. אבל אני לא יודעת להגיד לך אם זה אפשרי כרגע. Nos dice tal que, bueno, en realidad por el momento en Gaza es imposible pensar esto porque, bueno, sigue el gobierno del Hamas, del terrorismo. Dice, en Judea y Samaria es otra historia, pero hoy la prioridad no está puesta ahí porque está tranquilo. Y dice, bueno, tal vez después hay algún tipo de propuesta del ministro de Defensa de Israel que habla de, bueno, reconstruir Gaza con, bueno, algún tipo de protección de Arabia Saudita, de los Estados Unidos, de los Emiratos Árabes, etcétera, etcétera. Pero bueno, primero hay que terminar con el gobierno del terror del Hamas. עכשיו שאלה קצת יותר אישית. את יודעת, תמיד אנחנו אומרים היהודים, אנחנו שאלה אחרונה ובדלת יש עוד משהו. Digo, los judíos siempre decimos que la última pregunta y en la puerta decimos alguna más. איך הטראומה הזו נכנס לדם הישראלי, לאוכלוסייה, ואיך את חושבת שזה ימשיך להיות חלק digo, cómo este trauma de lo vivido el 7 de octubre ingresó en la sociedad israelí y cómo piensa que esto va a afectar hacia el futuro. מצב פה מאוד, מאוד עצוב, אנשים בעצם במצב נפשי מאוד קשה, גם מי שלא, אין לו קרוב משפחה שנחטף, כל המדינה במצוקה גדולה, לא מפסיקים לחשוב על החטופים, עד שהסיפור הזה לא יסתיים, יש 136 חטופים, מתוכם כ-20 נרצחו, עד שאותם האנשים והגופות לא חוזרים לישראל, המדינה לא תשתחרר מההלם, ויקח הרבה מאוד שנים לצאת מזה. כרגע רואים את זה גם בירידה, אנשים כמעט לא נוסעים לטייל, לא נוסעים לחול, לא, בעצם כל הפעילות הכלכלית מאוד קפאה, וכמובן כל עוד יש חיילים בפנים וצבא שנלחם ותחושת מתקפה כמו שאמרתי מכל הכיוונים,
הטראומה הלאומית תישאר לעוד הרבה מאוד זמן, שריטה מאוד מאוד קשה, וגם זה גרם לכך שאנשים מפחדים בבתים שלהם, בכל האזורים, חושבים שיכולים לבוא מחבלים לקחת אנשים מהבית, כי לקחו 240 איש, זה הרבה מאוד. Nos dice las sensaciones de mucha tristeza. Todo el tiempo que sigamos teniendo 136 rehenes, de los cuales 20 aparentemente se sabe han sido ya asesinados y que vendrán como cadáveres, la sensación de tristeza está muy presente. Dice Tal, todo tiempo que todavía estemos combatiendo con las fuerzas en el lugar es muy difícil. Esto ha ingresado como un golpe que quedará por años en la sociedad israelí. Hay mucha gente que todavía tiene miedo de que puedan ingresar terroristas y ser raptados de sus casas. Fueron más de 200 los que fueron raptados. Todo esto ha quedado como un trauma nacional sumamente fuerte y llevará años y estará presente en años en esta realidad que nos plantea como lo que vive hoy la sociedad en Israel. Queremos agradecerle mucho. Que tengamos mejores noticias pronto. Desde aquí, que estamos lejos y estamos cerca, sepan que estamos también con ellos. Kultuvlach nos agradece y nos desea un buen día. Tal Schneider, una periodista muy destacada en Israel, escuchándola como periodista, como ciudadana, y ni le pregunté, ¿sí?, a quiénes puede tener ella misma ahí, o en el combate, o entre los caídos, o entre aquellos que están secuestrados.